הלילה הילד צחק בחלום. מדוע הילד צחק בחלום? אולי הוא חלם שהפיל הגדול ישב לשחק עם הילד בחול. אולי הוא חלם שענן שובב עשה מן השמש בלון של זהב, ובא מן היער הרוח חלץ תלה את בלון הזהב על העץ. אולי הוא חלם שדובון אהרון עלה על כיסא וטיפס על ארון, ושם הוא מצא מתנה נחמדה שאימא החביאה אתמול מילדה. שלנו היום, מדוע צחקת ילדי בחלום? ודאי. והוא יחייך ועיניים יפקח, אבל החלום נעלם ונשכח. ודאי.